טוב, אז ברבור שחור. אחרי הכל לקחה את האוסקר. קיבלתי הרבה מאוד בקשות. מטבעת ההודעות שלי בפייסבוק לגבי האיפור הזה, ברבור שחור. פר, איפור מדהים. מתחילים אותו במייקאפ אחד על כל הפנים, בדיוק כמו בהדרכה שלי. איפור בחמש דקות. ואחרי זה נותר רק לצייר. הקו הראשון הוא בעצם קו שמתחיל מהגבה למטה, בקו ישר לאלכסון העין. לאחר מכן אני מקיפה את העין מתחתיה, חשוב, לא בתוך העין אלא מתחתיה, בקו שחור. את הכנפיים היפות של הברבור השחור אני בעצם מציירת בקו ישר לגבה. הגבה היא גבול האיפור שלי כרגע. אני עולה עליה בצבע השחור. ויוצרת צורה של כנף. את צורת הכנף הזאת אני מעדיפה ליצור מהנקודה הגבוהה ביותר בגבה ולא לרדת עם הגבה למטה. אותו דבר בעין השנייה. את כל השטח הזה אני אצבע בלבן, מפני ששחור פשוט בולט הרבה יותר יפה על לבן. גם צבע מים, מברשת קצת יותר עבה. אני מפזרת את הצבע בצורה לא אחידה במיוחד. אני רוצה ליצור איזשהו כתם לבן ולאו דווקא משהו אחיד. יש לי גם עניין שזה ייראה די נוצתי, ולכן חוסר האחידות מאוד מתאים לי. המקומות היחידים שאני כן אקפיד על הלבן יהיו דווקא באזור הזה של האף-אף, שזה בעצם הקצה הפנימי של העין. זה ייצור לי את השפיץ הפנימי של העין באופן אחיד יותר פנימה. אני אתן לצבע את כמה שניות התייבשות שהוא צריך. צבע מים לא צריך הרבה זמן להתייבש, זה עניין של ממש כמה שניות. ישנה עוד מקום חשוב ללבן בכדי ליצור עין גדולה יותר. שהוא בעצם קו
שמקיף את העין. אפשר לעשות את זה בצבע מים. אפשר לעשות את זה גם בעיפרון לבן למי שיש. פשוט להלבין את החלק התחתון של העין. ועכשיו מתחילים לצייר. בתור התחלה יוצרים אייליינר רגיל מעל העין. זה מפני שזה איפור שחייב להיות יפה, חייב, חייב, חייב להחמיא לעין. אני אקרב את זה כדי שתראו. ההתחלה היא פשוט הציור של האיילנר. מי שלא יודעת להניח האיילנר, יכולה להסתכל בהדרכה שלי על איילנר שחור כדי לראות את זה. שוב, טעויות כרגע לא מעניינות אותי. חשוב לי ליצור עין מאוד יפה, מלוכסנת כמה שיותר. סימטרית כמה שאפשר. מפה אני מתחילה לתפור בעצם את צורת הכנף. בהתחלה בקצה החיצוני של האף-אף, וכן בקצה הפנימי של האף-אף. הקווים צריכים להתחבר לציור שכבר התחלתי אותו. גם את הקו הלבן שעשיתי אני מקיפה בשחור. הכנפיים צריכות להיות משוננות בקצה שלהם, בצורה כזו. אחר כך נעשה להם טאצ'אפים מסוגננים. אנחנו מתחילות לצייר עורקים שמתחברים לשינונים. ומוציאות עוד קווים החוצה.
אוקיי. כך זה נראה מרחוק. ואנחנו מתקרבות. אני אשאיר את זה קרוב לעת עתה. ואמשיך. אני בעצם ממשיכה לצייר קווים לא מדויקים שיוצאים החוצה. כדי ליצור מראה של כנף. לאחר מכן, במברשת קצת יותר עבה, אני יוצרת אותה מברשת שהשתמשנו קודם ללבן, כשניקינו אותה היטב היטב מתית לך, אני יוצרת את פנים העין ממש ממש שחור. ממשיכה מפרון שחור, איתו אני מקיפה את השפתיים. ומוסיפה ליפסטיק פשוט סגול. סגול כהה. כשאני מטשטשת בין השחור והסגול. אפשר לתת פוש של השחור בצדדים. ולטשטש פנימה. הצעה שלי, קחו עיפרון קונסילר. ותקיפו את כל השפתיים. השיער כמובן, אסוף למעלה. את כל הכתר הזה יצרתי בעצם מהדבר הכי פשוט. ניתן למצוא בכל שקל סטור. פורים שמח. שאלות, תחפושות נוספות, לאינבוקס.